אוקיי, שלום לכולם, ילדים וילדות. עכשיו, בטח מי שלא רואה את זה, כי אף אחד לא רואה את זה, אז בטח מי שלא רואה את זה, שואל את עצמו, מרק, למה אתה בתוכנה? מה הפנה? זאת עוד פעם. כי עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו יותר מסינגל פלייר. כן, הבנתם או לא הבנתם, נכון. אנחנו עומדים לעשות משחק מולטיפלייר ב-MMF, כן. אז אם לא ראיתם, תראו את הטוטוריאל הקודם שלי שמסביר איך לעשות משחק פשוט לסינגל פלייר. אבל המשחק למולטיפלייר שונה בהרבה מהסינגל פלייר. אז קודם כל, בוא נזיז את זה החוצה. תורידו את הלינק בדסקריפשן. זה פשוט מה שאני נמצא בו עכשיו. כי אין לי כוח להסביר איך לבנות את הכל אחד אחד, אז בניתי אקזמפל קטן. וקודם כל תורידו את זה והכל יהיה בסדר. אז יופי. אז רגע, פשוט פה יש לי איזה משהו בעיה. איזה בעיה פויה על בעיה הזאת. פויה עלייך בעיה, שמעת אותי נכון? כי הבעיה נפתרה. אוקיי, אז קודם כל תופיע עם זה, אני הזזתי את זה פשוט צידה. אז יש פה כל מיני דברים שאתם לא מבינים, למשל up detector, left detector, down bottom detector, right detector, chat tags, host, join, כל הדברים האלה אתם לא מבינים בטח. אז קודם כל, כדי שיהיה לנו יותר נוח, אני ארחיב קצת את המסך, את הזה שלנו לבערך איזה, נראה לי נראה לי זה בסדר. אז בואו נוריד את כל הקוויק בקטרופים האלה, נוריד אותם, נרחיב אותם קצת, וגם את זה נרחיב. בואו נרחיב את זה קצת, את זה נזיז בכלל לפה. בואו נוריד את הצ'אט למטה, נרחיב את זה, ואיפה שהצ'אט מופיע, איפה שכל אלה שכותבים מופיע. פה כותבים, לוחצים Enter, ופה הטקסט מופיע, אז נעשה את זה בערך ככה. Joint host נעשה באמצע. אתם לא תהיו צריכים לסדר את זה, אני אתן את הלינק שהוא כבר מסודר. אז יש פה edit box אחד שהוא IP address, ו-edit box אחד שהוא username. אוקיי. וסטרינג, זה תשימו פה למטה, זה סטטוס שלכם. אז את אלה תראו בהם. אוקיי. אז קודם כל, כדי שיהיה קל יותר למשתמש, שישתמש כנראה בתוכנה שלכם, הם ישתמשו בהם, לא בכלל. אז שידע איפה היוזרניים ואיפה הסטרינג. אז קודם נכתוב username. כן, ככה, ונשים את זה פה, username. עכשיו הוא ידע שפה צריך לכתוב username. תבדקו קודם שאתם שמים את זה ליד הקופסה הנכונה, כי הוא שכתוב פה username בניים. ונעשה עוד string. זה רק אם אתם רוצים, זה לא חייב. IP. IP, נעשה את זה ככה, ונשים את זה פה. אז יש לנו IP ו-username. עכשיו הם ידעו. buttons נעשה פה, host ו-join. אוקיי. אז אחרי שסיימתם, אתם יכולים להיכנס לקוד. כשכנסו לקוד אתם כזה, אומייגאד. כן, יש פה הרבה מאוד קוד. אנחנו נסביר את הכל, אני אסביר את הכל, וזה ממש קל. זה ממש קל, מאוד קל. כן, אתם תוכלו להבין את זה, אני הבנתי את זה, כאילו, כשבהתחלה ניסיתי לעשות את זה, כשמצאתי את זה ב-insert object, אז לא יודע, פשוט חיפשתי לאיזה משהו, אז מצאתי מוקליק. קצת קראתי על זה בוויקיפדיה, ולא יודע, כאילו של הגיימינג ושל ה-MMF בוויקיפדיה שלהם. קראתי על זה קצת והבנתי, זה מאוד קל להבין כנראה. כן, אז אני כבר הבנתי ממש את הכל, לא כמעט את הכל, אבל לא משנה. אוקיי, before connecting, start a frame, destroy זה ירוס את שתיים. ו-delimiter זה אני לא אסביר עכשיו. hosting game, כשאתם לוחצים על host פה, על הכפתור של ההוסט,
אז זה יעשה host server on port 121. אני אשנה את הפורט. host server on 1008 אני אעשה, פורט 1008. set player name למה שכתוב ביוזרניים הזה. אז connect to localhost on port כן, אני משנה את הפורט כי אני אוהב יותר את הפורט הזה, וכבר עשיתי לו פורט פורוורד, אז אני לא רוצה לשנות את זה. את היוזרניים נעשה destroy, וגם את ה-IP address נעשה destroy, את ה-join איפה שיש disable נעשה destroy, כי אז זה פשוט יופיע באמצע המסך וזה יהיה מעצבן עוזר. גם את כל הסטרינגס, את הסטרינג 2 וסטרינג 3, שזה שתי אלה, נעשה להם גם destroy. כן, זה בעצם הכל, ופשוט נעתיק את אלה לפה, כי גם את אלה אני חייב לעשות destroy וזה. פה אל תעתיקו את זה. פה יש set player name to, זה כמו פה שזה יעשה את הניים שכתוב שם, ו-connect to, וזה יעשה connect למה שכתוב באיפה שכותבים את ה-IP על פורט, כן, על הפורט 1-2. אני משנה את זה, אתם לא חייבים לשנות אם אתם רוצים. once connected, כשזה נכנס לסרבר, player on connect, זה לא קשור, זה רק הסטטוס. זה ייכנס לצ'אנל צ'אט, זה כמו ערוץ כזה, צ'אנל של צ'אט, אנחנו נתעסק בזה די הרבה בעתיד, אבל זה ייכנס לצ'אנל של זה. צ'אנל און סייט, כשזה ייכנס לצ'אט, אז ניצור את הזה שלנו, וזה רק איפה שזה נמצא, זה רק מראה את איפה שזה נמצא, שזה שולח את הנתונים של ה-X position ו-Y position, איפה שזה נמצא במפה. user is here, create בלה בלה בלה, אני לא אסביר את הכל, אם אתם רוצים הסבר מפורט יותר, תבקשו. אז פה זה position, detectors, בזה לא ניגע בכלל, בטוטוריאלים הראשונים, את זה לא ניגע בהם בכלל. name tags, בזה גם לא ניגע, אנחנו ניגע בצ'אט זה גם לא, ואולי ב-join ו-hosting game, אני לא יודע, before connecting אני לא חושב ככה, hosting game, ניגע ב-joining game ובצ'אט, אז אני מקווה שזה רק יהיה סטאפ. אתם יכולים לעשות בולד, זה עובד, אני אראה לכם, בולד, אני אעשה לזה, בוא נראה גיים, לא, אני אעשה תיקייה חדשה לזה, טוטוריאל, אז אני אשמור את זה, אקזמפל, אם נעשה את זה, יש לנו פה את הכל, אנחנו נעשה 2 כאלה כדי לנסות. אוקיי, username, mark, IP לא צריך, כי אני עושה host, מי שעושה host לא צריך לכתוב פה שום IP, host. אז הנה הופעתי פה, אני יכול לכתוב בצ'אט היי, ואני כותב לאף אחד. עכשיו בוא נעשה פה למשל mark 2, IP, localhost, כי אני נכנס לאותו אינטרנט, localhost, join, והנה הופעתי, כנראה זה עובד. אם אני זז פה, אני מרק 2, אתם יכולים לראות מרק 2 פה זז, ואם אני אזוז פה, אז אתם רואים את מרק זז, אז אנחנו יכולים להתכתב בצ'אט, היי, אם אני חוזר, היי, אז כן. אתם יכולים גם לעשות לו קיק, זה מאוד קל לעשות. אני בהתחלה לא הבנתי איך לעשות קיק, כאילו לא הבנתי איך לעשות את זה שזה יעשה קיק, אבל בסוף הבנתי וזה קל רצח. אז פשוט סלש קיק, ואז מרק 2,
זה שלי נתקע. לא כתבתי את השם שלו באותיות גדולות, בגלל זה נתקע. אני לא יודע למה זה נתקע ככה. זה פשוט צריך לכתוב את השם שלו באותיות גדולות. כן, או שזה יתקע לכם כמו שזה נתקע. אז הנה בואו ניכנס עוד פעם, הנה עלי מרק, והנה מרק 2 אני זז. אז בואו ניכנס למרק ונעשה סלש קיק ומרק 2 באותיות גדולות, וזה יעשה קיק למרק 2 ורק אני כזה, אני פוrever לא. אוקיי, וכשאני יצאתי זה תקע לי את זה, לא משנה. אז כן, זה יהיה הבייסיק סטאפ לתוכנת שבטוטוריאל הבא. אנחנו נעשה list of users, כשיהיה פה ליסט, ומי שנכנס לסרבר הזה כנראה יכתוב אותו בליסט. וכן, נעשה גם פה הודעות של כניסה לסרבר. ויהיה מגניב בפרק הבא, אז צפו לפרק הבא, תעשו סאבסקרייב אם אתם רוצים שהפרק הבא יגיע יותר מהר, גם לייק, עוד תגובה, מה שאתם רוצים. אז מקווה שנהנתם מהטוטוריאל הזה, ואת הטוטוריאל הבא אני אעשה היום או מחר, לא יודע. טוב, יאללה ביי.